ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח, וסייעתא דשמיא. אנחנו כאן איתכם בשיעור תורה נוסף. יחד איתכם לבוא וללמוד את המקורות היהודיים, את הדברים הנפלאים שיש בעמנו, בתורתנו, בעם הקדוש והנפלא הזה, שלמרות 3,334 שנות תורה מצד אחד, ומצד שני מאידך שנות איסורים. כי ככה אומרים חז"ל, הכי קרא שמו הר סיני, שירדה שנאה לעולם. יחד עם התורה ירדה שנאה לעולם, לעם ישראל. אז אנחנו כבר 2,000 שנות גלות, וכבר לפני כן היה כל מיני הפרעות וצרות לעם ישראל, ולמרות כל הצרות ולמרות כל הבעיות, עם ישראל לא עזב את אלוקיו. היה נאמן וקיבל את התואר העם העברי. התואר הזה עברי. מצאנו אצל אברהם אבינו בספר בראשית, פרשת לך לך, פרק י"ד, פסוק י"ג, ויוגד לאברהם העברי. אומרים שם החז"ל במדרש, מה זה עברי? הפשט הפשוט הוא מעבר הנהר. אבל יש משהו אחר. אומרים חז"ל שהוא היה מעבר אחד של המתרס, וכל העולם כולו בעבר השני. מה זאת אומרת? מצד אחד של המתרס, אברהם, כל העולם כולו, כולם היו בצד של הטועים, של עובדי העבודה הזרה. אנחנו רואים שגם יוסף הצדיק, שהוא היה במצרים, התורה בפרשת וישב, בספר בראשית, פרק ל"ט, פסוק י"ד, באה וקוראת לו עברי, ציטוט, מזליחה. אתם לא מכירים את זליחה? זאת אשת פוטיפר. שבאה ואמרה, בא אלינו איש, הביא לנו איש עברי לצחק בנו, עברי. גם שם יוסף מצד אחד שומר על קדושתו, שומר על טהרתו, שומר על שמירת הברית. איפה בערוות מצרים? במקום הכי פרוץ, אצל אדונו, פוטיפר, שהוא בכלל קנה אותו בשביל לקיים איתו יחסים משכב זכר, ולכן הקדוש ברוך הוא סירס את פוטיפר ונהפך מפוטיפר לפוטיפרה, כמו שחז"ל אומרים במדרש, ואשתו רוצה לחטוא איתו, והוא עומד ממש מול טומאת מצרים, ערוות מצרים, בצורה הנוראה ביותר, וגם הוא בא וקיבל את התואר עברי. וכן הלאה והלאה מצאנו יונה, הנביא נקרא עברי אנוכי. ואת השם אלוקי השמיים אני ירא, כך הוא אמר ליושבי הספינה, שכולם היו עובדי אלילים, והוא שוב פעם היה מעבר למתרס, וכל עובדי האלילים מעבר למתרס השני. אני רוצה לקרוא לכם איזה פזמון, איזה זמר, איזה חרוז, מתוך ספר קדום שיצא בשנת תרכ"ט, לפני 154 שנה. הספר הזה נקרא שערי אמת, חלק ג' וספר חמדת אריה. זה ספר אחד שמחולק לשתיים. חיבר אותו הגאון רבי משה לייב ליץ' סגל. סגל כתוב בראשי תיבות, שזה סגן לוויה, הכוונה שהוא לוי. משפחת רוזנבוים. הוא היה דיין ומורה צדק בפרסבורג, בירת הונגריה. כיום פרסבורג נקראת ברטיסלבה, שהיא בירת סלובקיה. והוא כתב דבר מופלא בפתח של אותו ספר, כמין הקדמה, כמין מבוא, שהוא קרא לו, לאותו מבוא, עברי. עברי. צילמתי את הדף כאן לפניי, אם תשימו לב, זה נראה כשיר עברי עם בתים. ואני רוצה לבוא ולשתף אתכם בשיר הנפלא הזה. וככה הוא כותב, בפתח שערי מזוזה חיבורי בייחוד יוצרי לאיש עברי. הכוונה, לפני שאני בא ופותח את השער, אני שם מזוזה בחיבור שלי. אתה יודע מה המזוזה בחיבור? השיר הזה. השיר הזה, הפזמון הזה, החרוזים הללו, הם יבואו ויהיו המזוזה של החיבור. מה כתוב לנו במזוזה? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ייחוד השם. ואהבת את השם אלוקיך, ציווי על אהבת השם ועוד. אומר, אני אכתוב פה מזוזה לחיבורי, מזוזה לספרי. מה המזוזה? בואו תשמעו. והוא מתחיל בראשי תיבות עברי. עברי ראשי תיבות. עושה בהמה רצון יוצרו. זה הכוונה עברי. עוד פירוש, עברי, עבור בוראו ראשו יכרות.
עבור האמונה שלו בבורא, הוא מוכן לבוא ולראות את ראשו. כמה קרתו בנו, כמה חנקו, כמה שרפו. זה הכותרת בשני התורים. עברי עושה באמה רצון יוצרו. עברי עבור בוראו ראשו יכרות. פתח דברה יאיר לרב חביבי בר ספרי. הוא אומר הכוונה בהתחלה של הדברים שלי. אני בא ומדבר לחביב הגדול שלי שזה הספר. הסקט ושמע אמרי וקבל מוסרי. אמור ואמרת אנוכי עברי עושה באמה רצון יצרי. כשאתה אומר עברי, הכוונה עושה באמה רצון יצרי. וכאן הוא בא ופונה לבית נוסף. מה זאת אומרת? העברי הזה. מה זה? כיונה לשחיטה אפשוט את צווארי. אם ילחצוני חלילה גויים מאמונתי להמירי. מה חשוב גופי ועפרי, מעודי עושרי חלילה באמונתי לשקרי. הוא אומר, מה חשוב הגוף שלי? מה חשוב העושר שלי? מה חשוב כבודי? כל הדברים הללו, לעומת אמונתי. אני מוכן כיונה לשחיטה לפשוט את צווארי, אם חלילה יבואו הגויים להסיתני מאמונתי. זה שמי וזה זכרי. יעקב, ישראל, יהודה עברי. לעיני כל ערבי ונוצרי, זה שמי הודי והדרי. כאן הוא מדבר על שינוי השם. לא קוראים לי שמות של גויים. אני לא ג'ון, אני לא ג'וני. אני לא כל מיני שמות לא עזיים. אני בשמות של האבות. השם של אותו מחבר, של אותו פזמון, זה רבי משה. אני שומר על נאמנות גם בשמות. שזה גם היה, חזל באו ואמרו שלא שינו שמם. טרם יצאו ממצרים, בגלותה ממצרים. עבור רמח מצוות עשה, אתן רמח אבריי. זאת אומרת, יש לנו 248 מצוות עשה. כנגד זה, יש לנו 248 איברים. עבור שסה לא תעשה, איתן אורכי ויצוריי. הכוונה זה כל הגידים, כל מה שמיוצר אצלי, כי יש כנגד 365 לא תעשה, 365 גידים. שהכל ברא לכבודו, עצמי ובשרי, בשמה ישראל כה מחשבתי ודוברי. כאן הוא שוב פעם אומר, כל הגוף שלי, כל הישות שלי, כל האיברים, כל הגידים, כל העצמות, כל החלקיקים הקטנים, כולם למען יוצרי, למען בוראי, שברא ויצר ויסרתי. במצוותיו וחוקותיו מאוד את פער. לא אבוש מבית מראי, בו שמתי מבטחי, וסבריי כי אתה השם תאיר נראי. הוא אומר, אני לא איזה יהודי ככה שמתחבא, אני מתפאר ביהדות. אני לא מתבייש מאלו שבאים להחליף את האלוקים באלוהים אחרים. בו אני בוטח, עליו אני נשען, הוא זה שיאיר את נר נשמתי, הוא זה שיאיר את נר האומה כולה. מה אני, מה חומרי, עצמי ודמי, אורכי ובשרי, נשמת שדי הוא עיקרי, ואחר השורש יהיה הפרי. אומר, כל הישות שלי, כל המהות שלי, כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בי, הכל זה כדי שנשמת שקי, שנשמת השם, כי בצלם אלוקים עשה את האדם, הקדוש ברוך הוא טבע באדם את הנשמה הגדולה הזאת. ואחר השורש יהיה הפרי, הכוונה, כל מה שיוצא מהנשמה, המחשבות, הדיבורים, המעשים, התהלוכות, הרגשות, הכל אחרי שורש הנשמה של בצלם אלוקים עשה את האדם, לעשות רצון יצרי וקוני. בקרבי, קדוש צילי ושומרי, יומם ולילה היה עזרי, שומר גבייתי רוחי כוחי, וגיבורי נותן לחמי ומימי פשתי וצמרי. אומר כאן הרב, הפיית, כן, כן, זה הקדוש ברוך הוא.
הוא זה ששומר עליי, הוא זה שעוזר לי, הוא זה שנותן לי את הכוח, הוא זה שהגיבור, כמו שאנחנו משבחים אותו, האל הגדול, הגיבור והנורא, הוא זה שנותן לי את הלחם ואת המים, את הבגדים, את הכל. הן ברחובות, הן בחדריי. בו מחשבתי רעיוני והרוריי. אליו אשתחווה, לפני ציבוריי, אני משתחווה, לא, לקדוש ברוך הוא. לא בסתר, אני לא מתבייש. אקוד ואחראה בביתי ומגוריי. אני בא, אני משתחווה, אני מתפלל אל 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 חי. אשתחווה לו בכל עבריי, עד שיתפקקו חוליות שבשדריי, כוונה החוליות שבשדרה, אהלה לו בכל יצוריי את אלוהים, אני ירא אנוכי עברי. כוונה, אני אשתחווה לקדוש ברוך הוא בכל עברי, בכל האיברים שלי, עד שיתפקקו חוליות שבשדרי, שבשדרה שלי. אהלה לו בכל יצורי את אלוהים, אני ירא אנוכי עברי. זה החרוז. זאת אומרת, כל הדברים הללו בא ואומר הפיית, כל מה שהקדוש ברוך הוא שם בך, כל מה שהקדוש ברוך הוא נתן בך, הכל זה כדי להלל ולהשתחוות ולפאר אותו. מוכתר בנימוסי כמרדכי בן מאירי, הכוונה, יש לו מידות של יהודי, הוא נראה כיהודי, כמו מרדכי בן יאיר, בן שימי, זה מרדכי הצדיק. אהיה נגד כל עמי, כל עמי ועירי, מרגליות של אברהם יהיו קשורה בצווארי את אלוהים, אני ירא אנוכי עברי. שוב פעם הוא בא ומדגיש, אני עברי. ואיך הוא פתח את השיר, מה זה עברי? עושה בהמה רצון יוצרו, עבור בוראו ראשו יכרות. זה הכוונה עברי. מלך שהשלום הוא שלו, זה ראשי תיבות משה. מלך שהשלום שלו, שזה השם של אותו מחבר, הגאון רבי משה לייב ליץ' סגל. מלך שהשלום הוא שלו, השיבני לעירי, עיר הקודש ירושלים משכן דבירי, מה נבוא על הערים רגלי מבשרי, הנה מלכך יבוא לך קירי קירי. קירי קירי זה אדוני אדוני. ככה הגמרא במסכת חולין, דף קל"ט עמוד ב' כותבת. והוא מסיים בבית נוסף, אנא רחום יבוא המשיח שמשי ואורי. זה אריה, זה על שם החיבור שלו, חמדת אריה. יקבץ מארבע כנפות הארץ מפוזרים. יחרדו כציפור ממצרים ומראש המנה יהיה שירי. חי השם אשר העלה מצפון ומכל הארצות יהיה אמרי. זה על דרך הפסוק בירמיה בפרק כ"ב. שיבואו ויאמרו חי השם שהעלה את כולם מכל הארצות מצודותם. ובכן ידידיי ואהוביי, השיר הזה עברי צריך להיות באמת ההמנון הלאומי. ההמנון הלאומי. הלאומי. במקום כל עודד בלב הפנימה הנפש יהודי הומייה. שאפילו על הנפש יהודי יש כאלה מפקפקים. זה צריך להיות ההמנון של העם העברי. עושה בהמה רצון יצרו, עבור בוראו ראשו יכרות. זה הציווי וזה הכוונה שכשאנחנו באים ואומרים שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, ואומרים ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, אפילו נוטל את נפשך. בהבנה הזאת, בתיאור הזה של עברי, עבור בוראו ראשו יכרות, נטע הקדוש ברוך הוא בתוכנו את הכוח למסירות הנפש. מאברהם אבינו, שזרקו אותו בגיל 3 לכבשן האש, דרך כל רבותינו ואבותינו שמסרו נפשם על קדושת שמו יתברך. הן אם זה על ידי הרומאים, הן אם זה על ידי היוונים, הן אם זה על ידי הכסדים. וזה ידידיי ואהוביי, עברי אנוכי ואת השם, אלוקי השמיים אני ירא. הרבה פעמים אוהבים בנאומים לאומה, לומר בפתוס, תדע כל אם עברייה בישראל, ידע כל איש עברי. מה זה איש עברי? עושה באמה רצון יוצרו, עבור בוראו ראשו יכרות. ככה מחדש לנו הגאון רבי משה לייב ליץ' סגל, אי שם בסלובקיה לפני 154 שנה. מאז עם ישראל עבר. עברו עלינו השואות, עברו עלינו כוסות התרעלה, עברו עלינו כל מיני פרעות בכל מקומות מושבותיהם. ועם ישראל כיום בא ומכריז ואומר, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד.
השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. כמה גאווה צריך להיות לכל יהודי ויהודיה ששייך לעם הנפלא הזה. לעם הזה שעליו נאמר עם קשה עורף, מצד אחד קשה עורף, לא כמחמה, אבל מצד שני קשה עורף כמציאות, עמידה ביסורים, בדחפים, בעצבים, בקשיים, ברדיפות ובהשמדות. ומסר את נפשו על קדושת השם. כמה אנחנו צריכים לבוא ולהיות גאים בזה שאנחנו עבריים, בזה שאנחנו יהודים, בזה שאנחנו העם העברי. כל העולם יכול להיות מעבר אחד. הם יחפשו את המותגים, הם ילכו לזרה וילכו לטרה וילכו לכל מיני מותגים למיניהם, ועל זה ימסרו את נשמת אפם. אבל אנחנו מוסרים את נפשנו, רוחנו ונשמתנו עבור בוראו ראשו יכרות, עבור רצון האלוקים. האדם שמבין ומתבונן בתואר הזה, יבין שהכתר העליון ביותר שהוא יכול לקבל בעולם הזה, זה להיות עברי, עושה בהמה רצון יצרו, עבור בוראו ראשו יכרות. מי שיש שאלות, בבקשה. תודה רבה לכל המברכים, השם יברך אתכם. מה אתה חושב על נוער בסיכון? ובכן ידידי ואהובי, נוער בסיכון זו פרשה כואבת מאוד. פרשה כואבת מאוד של בני הנוער שנאבדים. נאבדים. אין עליהם מספיק אהבה, מספיק תמיכה. ופיתויי היצר הרע. היום דרך האייפון יכול להגיע לתו כל התועבות בעולם. מזנות, דרך אפיקורסות, דרך מיסיון, דרך כתות, דרך עבודה זרה, דרך סמים. הכל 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 דרך טלפון קטן. לא סתם הרבנים באים ויוצאים נגד הדברים הללו. כי אם האדם לא יודע לבוא ולהשתמש בסכין, ובמקום לחתוך את הבשר באוכל ולאכול כמו מתרובת, הוא נועץ את זה בעצמו. ואתה רואה שזה חוזר על עצמו, ועוד אחד הורג את עצמו. אז לפעמים צריך לתת הוראה לא להשתמש יותר בסכינים. אז ידידיי ואהוביי, כואב הלב על נוער בסיכון, וזה אחת הסיבות שאנחנו כל ערב כאן נמצאים ברשתות, כדי לבוא ולנסות להציל את אותם הנוער, את אותם בני הנוער שנמצאים בסיכונים מתמידיים, גופניים, גשמיים, רוחניים, נפשיים, כמה כאלו נופלים לכל מיני מקומות שהשם ירחם, שכואב הלב, כואב הלב, זרוקים בכל מיני שוחות, בכל מיני מקומות, וההורים שלהם, חלקם יודעים מה איתם, לא יודעים מה איתם, בוכים עליהם, מצטערים. השם יגדור פרצות עמו ישראל ברחמים, ובאמת, אנחנו משתדלים לעזור. כל אדם שמכיר איזה נער בסיכון וכדומה, ננסה לבוא ולהראות, לעזור לו, להפנות אותו לכל מיני מקומות מסוימים. יש שם הרבה ישיבות לבעלי תשובה שבאים ומטפלים. הרבה פעמים הנער בכלל לא רוצה תורה, לא רוצה יהדות, רוצה לפרוק כל עול. זה חלק מהיצר הרע. או שהוא רוצה סמים, צורך סמים, וכל הדברים הכואבים הללו. צריך לדעת, חוץ מתפילה, לדעת איך לבוא ולעזור לו בפועל. אם תיתן לו 100 שקל, הוא ישר ילך יקנה בזה מנת סם. צריך לדעת ולתקס את צריך באמת לבוא ולעזור. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לכל אותם האלה הצריכים עזרה, כואב הלב, על אחינו בית ישראל, בני ובנות ישראל, המסולאים בפז. לגבי הוכחות לאמיתות התורה, אפשר לבוא ולשמוע את השיעור שלי, הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבכתב. קריאת שמע על המיטה, כן, כדאי לבוא ולקרוא לפני חצות. לגבי האדם הראשון, האם הוא נברא בגיל 20? הוא נברא כבן 20. הכוונה, הוא לא נברא כתינוק קטן, אלא כבן 20. ובכן, למי שיש עוד שאלות, בבקשה. לגבי הוכחות לאמיתות התורה, יש איזה שיעור נפרד. כנסו ליוטיוב, פרשמו, הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבעל פה. מה אתה חושב על הנצרות והאסלאם? ובכן, שתי הדתות הללו שקמו אחרי היהדות, שתיהם מודים שהם קמו אחרי היהדות, ולא רק שהם קמו אחרי היהדות, אלא כל דת מתאבת את הדת השנייה
פחות ממה שהיא מתאבת את היהדות. מי שרוצה להכיר קצת חומר על זה יקרא את ספר הכוזרי, שמיוחס לרבי יהודה הלוי, שיש שם את הכל על אותו מלך כוזר שקיבל חלום בלילה. מחשבתך רצויה אבל מעשיך אינם רצויים, וחיפש איפה הדת, איפה הדת האמיתית. אז הוא הלך בהתחלה לנצרות, הלך אחר כך לאסלאם, בדק, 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 עד שהגיע ליהדות, בסוף הוא התגייר אחרי שבא והכיר את כל אמיתות התורה וכל ענייני היהדות. לפני היהדות היו עוד כל מיני דתות של עובדי עבודה זרה, שבאו והאמינו באלילים, וברוך השם באלילים קרות יקרתו. לגבי האם אומרים תיקון חצות בספירת העומר. בימי ספירת העומר כולם, אני אקרא לכם תשובה ממה שכתב הרב מוצפי, הרב עציון מוצפי, בימי ספירת העומר כולם מכינת יום י"ב בסיוון אין אומרים תיקון רחל. אין יושבים בהם על הקרקע אלא אומרים בהם תיקון לאה בלבד, כיוון שהם ימים קדושים ויש בהם דמיון לכל המועד, וכפי שכתב הרמב"ן בפירושו על התורה בפרשת אמור. לגבי העלילות גלגמש וכל הסיפור על המבול, אתם יכולים לבדוק, יש על זה הרבה חומר באינטרנט, בעניינים של מדע ותורה ויהדות, שבעצם כל הסיפור הזה מתוארך לזמן שהוא אחרי המבול. אפשר ברכה להתגבר על היצר הרע בניסיונות בפגם הברית, כן. תשתדל כמה שיותר תורה. כמה שיותר תורה. קביעות של תורה, ובעזרת השם תעשה בזה שיח. תחשק לי לבוא ולעשות שיעורים, תעשה, תזכה את הרבים. איך לצאת מכל תאווה, תשמע את השיעור שלי על זה, על אדם שיש לו נטיות הפוכות. אדם שחייב למישהו כסף, האם זה נמחק אחרי 7 שנים? זה לא נמחק, אם זה למשל הוא חייב לו בהלוואה, ואותו אדם לא עשה פרוסבול, אז בשמיטה זה נמחק, אבל אם הוא גנב וכדומה, אז לא. אדם שחושב שעדיף שהוא לא היה נולד, מה תגיד לאדם כזה? הוא צודק. זה מה שחזל אמרו, שעדיף לאדם שלא יהיה מי שיהיה. עדיף לאדם שלא נולד מי שנולד, שלא נברא מי שנברא, כך אומרת הגמרא ברובין י' ג'. אבל עכשיו מי שנברא יפשפש במעשיו, או ימשמש במעשיו. זאת אומרת, בעל כוחך אתה חי, בעל כוחך אתה נוצר,
בעל כוחך אתה נברא, בעל כוחך אתה נולד, וגם בעל כוחך אתה חי. אדם שלא מבין את התכלית החיים, אז מתייתר לו המציאות, למה אני כאן, למה אני סובל, בשביל מה אני חי כאן. אבל אדם שמבין שהוא לא הבוס, אלוקים שלח אותך כאן לתפקיד, יש לך בחירה, אתה יכול לבוא ולהגיע ולאסוף כמה שיותר מצוות ולאסוף כמה שיותר שכר, זה מביא לו את התכלית לחיים, ואתה יכול מצד שני לאבד את הכל. לגבי הגיהנום, הגיהנום בוודאי שזה לא כעונש על האדם, אלא הגיהנום הוא כמנקה. רק מה, האיסורים הם קשים ומרים. עד שחזל באו ואמרו שהאש הגיהנום היא פי 60 מהעולם הזה, מהאש הכי חמה בעולם הזה, כמו שהגמרא אומרת במסכת תענית, ויש עוד הרבה הרבה איסורי הגיהנום, שבשביל מה להגיע לשם. אדם שחושב שאין משמעות לחיים, כנראה שהוא נמצא רחוק מדיני התורה. לגבי פילגש בימינו, רוב הפוסקים באים ואוסרים באופן כללי. הוכחה למציאות הבורא, באנו ודיברנו על זה כמה וכמה וכמה. פעמים ההוכחה הפשוטה היא ההוכחה השכלית, הלוגית, הפשוטה, לפי המחשבה שלנו שלא קיים ולא ייתכן שדברים ייווצרו לבד, שדברים יזוזו לבד, ייברעו לבד. כל אדם שיחשוב שעיפרון נברא מעצמו, אז תקראו לו טיפש, קל וחומר לא העולם. כמובן שהדברים הרבה יותר מסובכים בבריאה, בכל התהליכים הגדולים והעמוקים של הבריאה. עד כדי כך שדוד המלך בא ואומר, מה גדלו מעשיך אדוני מאוד עמקו מחשבותיך. את מי ברא, מי ברא את הבורא? ובכן, לגבי המושג הזה של בריאת הבורא, מבחינת לוגית זה לא ייתכן. כי הרי אם כולנו נבראים ויש לנו בורא, ולא ייתכן נבראים בלי בורא, חייב שיהיה בורא ראשון שיברא את כל הנבראים. כי אם גם לבורא עצמו יש בורא, אז יוצא שכל הזמן יש לנו נבראים בלי בורא. למה בתורה שבכתב לא כתוב מאומה על העולם הבא וגיהנום? לא, בוודאי שכתוב. כתוב קודם כל בפרשת בראשית, אדם הראשון היה שם בגן עדן, ויש עוד כל מיני מקומות שכתובים ברמזים על התורה שבכתב, כל מיני פסוקים. מה שכן, לא כתוב למשל, תשמרו תורה ומצוות, תבואו עולם הבא. באופן מפורש כל כך. וזה כבר באנו ועשינו על זה שיעור, להסביר מה הכוונה בפסוקים המסוימים שרומזים, ולמה זה לא נכתב מספיק מפורש. יש שבע תשובות לדברי הראשונים. לגבי לשמוע, שירים בימי ספירה אתה אומר, לא נוהגים לשמוע לפי הספרדים עד למדלת בעומר, ביום למד ג' בעצמו מותר לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. בשאר ימי הימות החול, הפוסקים מכלים לבוא ולשמוע, אם זה בסעודת מצווה, עם הכוונה כלים באופן חי, או לשמוע דרך מוזיקה וכדומה. איך הדשא נברא לפני השמש? ובכן, זו השאלה הפילוסופית הפשוטה ששואלים, מה קדם למה? תרנגולת לביצה או הביצה לתרנגולת? אם תאמר שהתרנגולת קדמה לביצה, מאיפה הגיעה התרנגולת? אם תאמר שהביצה קדמה לתרנגולת, מאיפה הגיעה הביצה? ובכן, השאלה הפילוסופית הזאת העסיקה שנים רבות את גדולי הפילוסופים. וכל זה מכיוון שהם לא הגיעו מההבנה הפשוטה שיש בורא, שברא באופן ראשוני תרנגולת, התרנגולת הזאת הטילה ביצים. אותו דבר לגבי איך הדשא נברא לפני השמש, הקדוש ברוך הוא לא צריך את השמש כדי לבוא ולבנות את הדשאים ואת הזרעים, יכול לברוא אותו חי וקיים. אחר כך הוא בא וגרם ועשה שהעולם יבוא ויתפקד לפי תהליך שנראה לנו כטבעי, אין שום דבר טבעי בבריאה, אבל שנראה לנו כטבעי שהוא יצטרך את אור השמש, גשם ועוד. כמו שתשאל איך הדשא נברא בלי גשם, ויזרה אותו, הכל. האם מותר לשמוע שירים סתם מדיסקים ביום חול? אם זה שירים של קדושה,
שמחזקים אותך וכולי, אפשר. האם מותר לשמוע תיקון הכללי בספירת העומר? אם זה עם כלי נגינה, עדיף שלא. אם זה ווקלי, יש מקלים. אם זה או שירים הללו, או שתשמע חלילה שירים אחרים, אז תשמע את זה. יותר טוב מכלום. איך אנחנו יכולים לדעת מה התפקיד שלנו בעולם? אז כל אדם חייב באופן כללי שמירת תורה ומצוות כלליים. אם זה אישה, צריכה לשמור שבת, כשרות, צניעות, לשון הרע ועוד כמה הלכות. אם זה גבר, חייב גם בלימוד תורה, חוץ מכל הדברים הללו ועוד ועוד. אבל יש דברים פרטיים שחוץ מהציווי הכללי, חוץ מהעבודה הכללית, תפקידים מיועדים לאדם שרבנו האריזה, מגדול המקובלים לפני כ-500 שנה, לימד אותנו שהדברים הללו הם מיועדים לך, או לך באופן ספציפי. בדברים הכי קשים, בניסיונות הכי קשים, אחד הניסיונות שלו לדבר לשון הרע, הוא לא מפסיק לפטפט. לא מפסיק, עובד ברכילות, מדור רכילות, מרחל מרחל על כל העולם. וזה קשה לו לסתום את הפה. זה התפקיד שלך. בשביל זה באת לעולם. וכן הלאה וכן הלאה, כל אחד עם הדברים הכי קשים, וזה חוץ מהעבודה הכללית שכל אדם צריך לבוא ולשמור תורה ומצוות. לעלות כנגד אחד בטיק טוק שמחתיא את הרבים. צריך מישהו ראוי מולו. ובכן אותו אחד... אתאיסט שכבר קיבלתי כמה וכמה מידע עליו, הוא לא באמת מחפש את הדת. הוא לא באמת מחפש את האמת. מי שמחפש, יודע איפה לבוא ולמצוא. הזמנו אותו פה שיכול לבוא ולשאול שאלות. אנחנו לא נבוא וניתן לו במה ולפרסם אותו ולהעלות אותו כאילו איזה יריב ראוי. אבל מכל מקום, כל שאלה שיש לו או שיש לקהל עדתו, מוזמנים לבוא ולשאול, אני משתדל לבוא ולענות על כל השאלות. איסור זרע לבטלה מוזכר בתורה בפרשת וישב, וחזל באו ואמרו עליו שיש עליו אבון של מיתה. שיר מזמור לתודה, אם אבוא ולשמוע, אם זה עם כלים, כלי נגינה, לא לשמוע בספירת העומר. אם זה ווקלי, יש מכלים. ווקלי של היום יש מחמירים. שעושים... מוזיקה קלאסית או שירים צנועים של חילונים, האם מותר לשמוע ביום חול או רק שירים של יהדות? אם אין בזה חלילה מילים לא טובות או סתם מנגינות, אפשר. האם אני בעל תשובה או חרדי מלידה? אני משתדל לחזור בתשובה כל יום, אבל אני נולדתי אחרי שאבא שלי חזר בתשובה. אז יש כאלה שקוראים לזה חרדי מלידה, אבל אני משתדל לחזור בתשובה. כל יום. משתדל. הרבה אנשים יש להם סטיגמה. אתה יודע למה קל לך לשמור שבת? כי אתה חרדי מלידה. אבל אם היית בעל תשובה, לא היית מצליח. אבא שלי, ברוך השם, זכה בעל תשובה. בגיל סביבות 30, חזר בתשובה, והקים משפחה לתפארת. עשה שינוי דרסטי מחילוני גמור לחרדי גמור. היום ברוך השם הוא רב בישראל, יש לו גם שיעורים. סיפור התשובה שלו באינטרנט, תרשמו, הרב חיים כחלון. לילה טוב ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם, שיהיה לכולם בשרות טובות, נזכה להגדיל תורה ולהדירה. איך אני מקרב את אשתי? ובכן, אתה צריך להראות לה קודם כל שהתורה והיהדות קודם כל משנה אותך. היא מכירה את המגרעות שלך, היא מכירה את הכוחות שלך, וכשהיא תראה שהיהדות היא באה והופכת אותך לפחות כעסן, אתה פחות... שתלטן, אתה פחות קמצן גם, כי אתה יודע שהכל משמיים, אתה יודע לפרגן לה וכו' וכו', אז זה יעניין אותה. עם הרבה תפילה, והדבר היחיד שצריכים לשמור בין בני הזוג, כשמישהו חוזר בתשובה, שמקפידים עליו, זה טהרת המשפחה. נגיד הבעל חוזר בתשובה והאישה לא, לפחות טהרת המשפחה שהאישה תשמור. השאר הגבר רוצה שהוא יאכל בחד פעמי, שהוא זה שיבוא וישמור שבת לבד, לא יכפה דעתו על אשתו. ולאט לאט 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 יבוא ויעירו זה לזה בצדדים בצורה טובה.
לגבי אישה שלא רוצה מקווה, מומלץ לבוא ולהפנות אותה לרבנית שתסביר לה את המצווה בצורה ברורה, יפה ונעימה. ואם בכל אופן היא לא רוצה, אז על פי הדין, זה בעיה. אי אפשר לבוא ולחיות איתה בכאב גדול, בכאב גדול. אומרים שכשאין ברירה מתגרשים. אבל זה רחוק רחוק, כיוון שאם איזה רבנית תבוא ותסביר לה, זה לא משהו קשה, ואם היא באמת אוהבת את הבעל, היא תעשה את זה בצעדים פשוטים, פעם בחודש, זה לא כזה קשה, מקום היגייני, מקום נקי, בלי הרבה הרבה קשה. מה אני אמור לעשות כאשר אשתי משתמשת ביוטיוב כדי להרגיע את הילדים ואני חושש מהטמטום שזה גורם להם? בוא אני אספר לך מה אני עשיתי. מתקשר לרב עמנואל תהילה ומזמין ממנו את כל השיעורים. גם לפעמים הילדים באים, רוצה להשמיע להם איזה סיפור, תתקשר, תרשום הרב עמנואל תהילה סיפורים לילדים, תרשום בגוגל, תביא קח את המספר, תזמין, יש לו איזה 1,500 או 1,700 סיפורים לילדים, ואתה תשמיע את זה לילדים יותר טוב מיוטיוב, יותר טוב מהכל. אינטרנט לבן אדם מבוגר שצריך לפרנסה מה יעשה, הרי כמעט בכל מקום יש פריצות, שישים חסימה. יש חסימה גם דרך האתרי התקשורת. זאת אומרת, אתה בחברת טופ, אתה יכול לבקש מהם שישימו לך חסימה. יש לך עוד חסימה של רימון, יש לך חסימה של אתרוג. וגם תמיד, שישתדל תמיד לעבוד בפרסיה עם ציבור, ולא סתם במקומות לבד. לגבי מקדולנס, מקומות הלא כשרים, יש שם הבעיה גם של הבשר הלא כשר וגם של בשר וחלב. צריך מאוד מאוד לבוא ולהיזהר מהדברים הללו. לילה טוב ובשורות טובות.